היו לי ימים יותר טובים, אנחנו ביום קשה, יום עצוב. שלום מאיר. בהחלט, אנחנו בדיוק נפתח בזה. אתה היית ראש מטה פיקוד דרום בימי האינתיפאדה השנייה. אני אמנם הייתי אז ילד צעיר, אבל הימים האלה קצת מזכירים לי את זה. ירי של שוטרים פלסטינאים על חיילים שלנו, ירי בדרכים, זריקת אבנים, מטענים. בוא תן לנו את הזווית שלך, האם אנחנו בדרך לחלילה האינתיפאדה השלישית. אנחנו בימים הרבה יותר גרועים ממה שהיינו אז. כמות האירועים, גם פיגועים וגם התראות, האומץ שיש לצד השני, אוזלת היד המנהיגותית שאנחנו מגלים כבר לאורך תקופה לא קצרה, גורמת לצד השני להבין שאנחנו לא ממש נחושים להגן על קיומה של מדינת ישראל בארץ ישראל, והם מרימים ראש, ולצערי הרב, וזה גם מצליח להם. עוד משפחה הצטרפה הבוקר למשפחות שכולות בישראל. זה לא משהו שעושה לי טוב על הנשמה. בהחלט, כולנו קמנו הבוקר בתחושה מאוד מאוד קשה. דובר היום הבוקר, אמנם זה עוד מוקדם קצת עם התחקיר, על ההתנהגות של המח"ט מנשה, אולי התנהגות של אלוף פיקוד מרכז, אבל אני באופן אישי, וגם שמעתי לא מעט פרשנים שתולים את זה, דווקא בדרג המדיני. שר הביטחון בני גנץ, שנפגש עם ראש הרשות אבו מאזן, ולא פועל בשטחי סי נגד ערבים, אלא רק נגד יהודים. האם הצבא הבעייתי או הדרג המדיני? או אולי שניהם? שאלה מצוינת. קודם כל, אנחנו מדינה שיש לה צבא, לא צבא שיש לו מדינה. ולכן בראש וראשונה זה באמת הדרג המדיני. כי כשגנץ מארח אצלו בבית את ראש חטיבת המחבלים אבו מאזן ומאפשר לו גם להגביר את הבנייה ולהשתלט על שטחים ומצד שני לא מאפשר לנו ריבונות על מקומות שבהם אנחנו יכולים להכין ריבונות ולא מאפשר לחיילים שלנו להפעיל את הנשק בעוצמה שהם ראויים לעשות את זה, אז בסופו של דבר גם ידיהם של אנשי הצבא, בטח בדרגי השטח מוגבלת, אם כי אני לא רוצה לנקות פה את בכירי הצבא, כי אני חושב שמרמה של אלוף פיקוד ומעלה, סגן הרמטכ"ל, רמטכ"ל, הם היו יכולים לדפוק על השולחן ולהגיד שאנחנו לא מספיק טוב מגינים על עצמנו. אם בסופו של דבר מה שקרה רק על פי הפרסומים, שבאמת הם חשבו שזה שניים שלא נושאים נשק, ובשעה 11:30 בלילה נוגעים בגדר, ואף אחד לא יורה להם לרגליים או לידם כדי לראות איך הם מגיבים, אז זה חלק מההוראות שאנחנו חייבים לשנות. וחלק מההצטרפות שלי לעולם הפוליטי והנטישה של כיסא הפרשן נבעה בדיוק בגלל הדברים האלה. הצורך לשנות את הוראות הפתיחה באש, את נועל מעצר חשוד, ומצד שני, לתת גיבוי לחיילים שידעו שמותר להם לראות. תמיד אמרתי את זה ואני אמשיך לומר את זה. אתה אומר בעצם, אני אסכם את זה במשפט, אנחנו מעדיפים חייל חי וחלילה בכלא מאשר חייל מת ושהוא עמד בהוראות הפתיחה באש. אם זאת אמא ישראלית אחת בוכה או 1,000 אמהות פלסטיניות, אז 1,000 אמהות פלסטיניות. לי בהחלט. זה ברור.